אז מה קורה אנשים? אני אורי אודי ביזי וזה הסרטון הראשון בערוץ שלי. והיום בסרטון אני הולך לדבר על כל הדלפות שיצאו בזמן האחרון, אם זה צ'פטר 1, איבנט הסוף, סקין של ג'וס וורד ועוד. אבל רגע לפני שאני מתחיל, צאו שנייה מהמסך הגדול, שימו לייק, שימו סאב, תפעילו את הפעמון ובואו נתחיל בסרטון. אז לפני כמה ימים יצאה בטוויטר הדלפה מבין הגדולות שקיבלנו אי פעם. כן, אני מדבר על חזרתו של צ'פטר 1. למרות שרובנו המוחלט לא האמין שדבר כזה יכול לקרות, במיוחד אחרי חזרתו של עונת ה-OG הקודמת, וגם אחרי הופעתו של המוד של רילוד, אייפקס ושינה, ואני מאמין שעוד הרבה מדליפים ידועים בעולם, הוציאו בטוויטר הודעה שהשאירה את כל שחקני הפורטנייט שבינינו בהלם אחד גדול. הם בעצם אומרים שזמן מה לאחר סיום איבנט הסוף, בתחילת עונת צ'פטר 6, יחזרו כל העונות של צ'פטר 1, מהעונה הראשונה ועד העונה העשירית, עם כל נשקים שהיו בצ'פטר 1. לפי דעתי, זה מאחד המהלכים הכי גדולים שפורטנייט יכולים לעשות אי פעם, בגלל שעונת ה-OG הקודמת הייתה סך הכל רק חודש אחד, וזה לא הספיק לשחקנים למצות את צ'פטר 1, במיוחד שהעונות תתחילו רק מהעונה החמישית, וגם התחלפו ביחד עם עלות כל שבוע. ועכשיו, כל עונה מהעונה הראשונה עד עונה 10 תהיה חודש שלם. הדלפה הולכת ככה. אייפקס אומר שקודם כל, כפי שכבר הבנו, שצ'פטר 1 עומד לחזור. הוא אומר גם שכל העונות יחזרו לפי חודשים. זאת אומרת שכל עונה תתחיל אחרי סוף כל חודש שלם. כלומר, שהעונה הראשונה מתחילה בסביבות דצמבר, וכשיעבור חודש שלם תתחיל עונה 2, וכך הלאה עד עונה 10. צ'פטר 1 יתמוך במוד של בניות וגם במוד של בלי בניות, ואולי אפילו גם במוד של רנק. וכל זה אמור להיות מוכרז בהענקת פרס למשחק השנה, או באיבנט הסוף של עונת הרימיקס. ואם כבר מדברים על האיבנט, אז בסוף חודש נובמבר, בתאריך ה-30 בנובמבר, ביום שבת בערב, הולך להגיע איבנט הסוף, ולאחריו נתחיל את צ'פטר 6. ולפי מה שאני יודע, האיבנט אמור להיות טיפה דומה לאיבנט של טראביס סקוט בכמה דרכים. הזמרים שיש לנו בעונה הזאת, כלומר סנופ דוג, אייס ספייס ואמינם, אמורים להופיע במקומות שלהם על המפה בצורה ענקית כמו שטראביס סקוט הופיע, ולהעביר אותנו לצ'פטר 6. וגם, כל מי שראה את הטריילר של עונת הרמיקס כבר יודע שאנחנו עומדים לקבל את ג'וס וורד לפורטנייט. כן, שמעתם נכון, ג'וס וורד מגיע לפורטנייט בהכרזה ענקית. בחדשות של פורטנייט כתוב שבכדי לכבד את הזיכרונות של ג'וס וורד ואת האהבה שלו למשחקי מחשב, כל מי שיהיה מחובר לפורטנייט בין יום שבת, 30 בנובמבר, בשעה 8 בערב, עד ה-1 בדצמבר בשעה 8 בערב, שזה כמו לומר שמי שיהיה מחובר בזמן האיבנט יקבל סטייל של ג'וס וורד. מה שמאשר לנו שג'וס וורד כנראה הופיע גם הוא באיבנט הסוף. וגם אני לא יודע אם שמעתם, אבל אמא של ג'וס וורד עלתה לסוג של נאום כזה שבו היא אמרה שג'וס וורד אהב לשחק מאוד במשחקי מחשב ובמיוחד בפורטנייט, וזו הייתה דרך מדהימה חוץ מבידור עצמי, אלא גם להתחבר עם אנשים מסביב לעולם. אמא שלו אמרה שגם מגיל קטן אהב לשחק מאוד במשחקי מחשב, ושזו הייתה אחת מהדרכים איתה יצא חברים ותקשר טוב יותר עם משפחתו. וקבלת הסקין שלו בפורטנייט זו הוקרה מדהימה לאהבה שלו למשחקי מחשב. אבל מה שכן, אנחנו עוד לא יודעים אם נקבל סקין שלו שכל מי שיקבל אותו יוכל להשתמש בו, או סטייל הסקין שלו שרק כל מי שיקנה את הסקין של ג'וס וורד יוכל להשתמש בו. בכל מקרה, יש לאיבנט הזה פוטנציאל גדול מאוד להיות מבין האיבנטים הטובים יותר שהיו בהיסטוריה של פורטנייט אי פעם. אז לסיום, זה הולך כנראה להיות מבין האיבנטים הכי גדולים של פורטנייט. ספרו לי בתגובות מה אתם חושבים על חזרתו של צ'פטר 1, על האיבנט וגם על הגעתו של ג'וס וורד לפורטנייט. אבל לפני סוף הסרטון, תוודאו ששמתם לייק ושאתם רשומים לערוץ כדי שאני אוכל להתחיל לעשות לייבים בפורטנייט ואולי גם עוד משחקים בעתיד. תוודאו שאתם גם עוקבים בטיק טוק שבתור הסרטון. אז אני הייתי אורי אודי ביזי, ונתראה בסרטון הבא, אז יאללה, ביי.